שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם הכרנו מטריצה חדשה, המטריצה הצמודה למטריצה A. בשיעור הזה נראה את המשפט המרכזי שקשור למטריצה זו. בואו נתחיל. כהרגלנו ניזכר במונחים המרכזיים ובמשפטים שנצטרך לצורך הוכחת המשפט שלנו היום. אז יש לנו מטריצה ריבועית מסדר אין על אין, הגורם הלינארי, ה-IJ של A הוא AIJ שווה סימן ומינור. מינוס אחד I פלוס J, M IJ. הגורם הלינארי זה הסימן והמינור. המשוחלפת של הגורמים הלינאריים נקראת המטריצה הצמודה של A ומסומנת אדג' A. אדג' מהמילה אדג'וינט. והנה מה עוד ראינו. אפשר לחשב דטרמיננטה לפי שורה או עמודה כרצוננו. הדטרמיננט של A זה אם מחשבים לפי שורה I, אנחנו מקבלים סימן מספר מינור, כאשר האינדקס של השורה i הוא האינדקס הקבוע, והאינדקס הרץ הוא אינדקס העמודה k, i ועוד k, i k, i k. או אפשר לחשב לפי עמודה כרצוננו. אם אני אחשב לפי העמודה j, אז האינדקס הרץ יהיה אינדקס השורה, והאינדקס הקבוע יהיה אינדקס העמודה j. סימן מספר מינור, k ועוד j, kj, kj. תזכרו את זה כדי שנוכל לזהות מה אנחנו רואים היום. והנה עוד משהו שכבר ראינו. אם יש לנו איזושהי מטריצה ריבועית, אז אם אנחנו לוקחים סימן ומינור של שורה i, הנה יש לי פה i ועוד k, וגם פה i k, אבל אנחנו כופלים במספר של שורה j, סימן ומינור משורה i, אבל לוקחים את המספר משורה j, כש-J שונה מ-I, אז מה שאנחנו מקבלים פה, הסכום הזה שווה ל-0. אם היינו מחליפים את AJK ל aik אז היינו מקבלים את הדטרמיננטה של A, כי זה היה נראה כמו כאן. כשיש לי הסימן והמינור, הסימן והמינור עם שורה I, אבל ה-A, V, התחלף במקום I ל-J, אנחנו מקבלים 0. לא מתחלף. מקבלים דטרמיננטה. זכרו את זה, כי אנחנו נשתמש בזה במשפט שנביא היום. אז בשיעור הזה ננסח את המשפט וגם נוכיח אותו. והנה המשפט, A מטריצה ריבועית, אז A כפול ה-A שווה ל-A כפול A, שווה ל-Dת A כפול I. שימו לב מה המשפט אומר, שני דברים הוא אומר. הדבר הראשון, שהמטריצות A וה adjoint של A מתחלפות בכפל. זה השוויון הראשון. A כפול ה adjoint שווה ל adjoint כפול A. אלו שתי מטריצות שבוודאות מתחלפות בכפל. זו עובדה מאוד חשובה, כי מטריצות באופן טבעי לא מתחלפות בכפל. A והצמודה שלה כן מתחלפות בכפל. והנה הדבר הנוסף שזה אומר. הנה השוויון השני, שהתוצאה של המכפלה היא תת-A כפול i, כלומר התוצאה היא מטריצה סקלרית מהצורה Alpha i, כאשר הסקלר Alpha הוא מי? הדטרמיננט של a. תוצאת המכפלה תמיד מטריצה סקלרית, והסקלר זה הדטרמיננט של a. עכשיו אנחנו מוכיחים את המשפט. אז פשוט בואו נבצע את הכפל. a כפול ה-JJ של a, מה אנחנו מקבלים? הנה המטריצה a, והנה ה שלי שלהם, לפי ההגדרה. זוכרים? סימן ומינור בכל מקום ושכלוף. לכן, שימו לב שכאן יש לי M11, M12, M1N. זה הסימן והמינור של השורה הראשונה. בגלל ששכלפנו זה מופיע בעמודה הראשונה. אותו דבר כאן. 2-1, 2-2, 2N. אלה המינורים של השורה השנייה, אבל שכלפנו, ולכן זה מופיע כעמודה שנייה. אנחנו עכשיו מבצעים את הכפל, A כפול ה-A ונראה מה יוצא. תחילה נחשב איבר באלכסון ונראה שהוא שווה לדטרמיננט של A. אז הנה שוב A כפול ה-A של A, ועכשיו בואו נחשב. לפני שנחשב באופן כללי, בואו נראה דוגמה. נסתכל תחילה על A כפול ה-A של A במקום ה-1-1. זה אומר שאני לוקחת שורה ראשונה עם עמודה ראשונה. מה אנחנו מקבלים? כאן יש לי את הסימן והמינור, סימן מינור, סימן מינור של השורה הראשונה. זה מופיע בעמודה, כי כשחלפנו. וכאן יש לי את האיברים, a 11 a A1, 12 A1, A1-N, A1, A1, A1. האיברים של השורה הראשונה. לכן יש לי הראשון עם הראשון ועוד, השני עם השני ועוד, וכן הלאה. מה יוצא בסך הכל? שימו לב, 1, 1, 1 ועוד 1, 1, 1, 1, 2, 1 ועוד 2, 1, 2, 1, n, 1 ועוד 1, 1, n. זוכרים מה זה אומר? נכון, זה בדיוק הסכום כאשר ה-Iו"ר הראשון של השורה הוא 1 קבוע, והאינדקס הרץ הוא האינדקס של העמודה. ומה מקבלים מזה? נכון, זה בדיוק נותן לנו את הדטרמיננטה של A מחושבת לפי שורה ראשונה. עכשיו, בואו נראה את המקרה הכללי. מה יש לנו ב-a כפול ה joint של a במקום ה-i? i אנחנו צריכים לקחת שורה i מ-a ועמודה i מה joint של a. מה אנחנו מקבלים? שורה I, לכן יהיה לי I1, I2 וכן הלאה, וכאן העמודה ה-i. אבל העמודה ה-i, בגלל ששחלפנו, זה הסימן והמינור של השורה ה-i. ולכן יש לי בעצם את הסימן, המינור והאיבר של שורה I. במילים אחרות, יש לנו את הדטרמיננטה של A, מחושב על פי שורה I, ולכן כל איבר באלכסון שווה לדטרמיננטה של A. עכשיו נחשב איבר מחוץ לאלכסון ונראה שיוצא לנו אפס. שוב, A כפול ה-A של A. הנה A והנה ה ג'וינט, ובואו נחשב איבר מחוץ לאלכסון. כמו קודם, בואו נתחיל מדוגמה, כדי שנוכל להבין איך זה נראה. אז אנחנו נחשב למשל את A כפול ה-A של A במקום ה 2 1 איך מקבלים את זה? לוקחים מכאן שורה 2, הנה, ועמודה ראשונה, הנה. אז מה יהיה לנו כאן? יהיה לנו את האיברים של שורה 2, אבל הסימן והמינור של שורה 1. שוב, זה מופיע בעמודה, כי שחלפנו, אבל אלו הסימן והמינור של השורה הראשונה, שאותם אנחנו נכפול עם האיברים של שורה 2, ולכן הנה מה שאנחנו מקבלים. 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, אבל האיברים 2, 1, 2, 2, 2, 2 אין, האיברים באים משורה אחרת מאשר הסימן והמינור, ולכן, לפי מה שנזכרנו קודם, אנחנו מקבלים 0, כי יש לנו סימן ומינור משורה אחת, והאיברים משורה אחרת, לכן הסכום יוצא 0. בואו נראה עוד דוגמה. A כפול ה-J של A, 2N. 2 שונה מ-N. שורה 2, עמודה N. אז יהיה לנו האיברים משורה 2, הסימן והמינור משורה N. רגע, זה שוב כמו כאן. כשהסימן והמינור באים משורה אחת, והאיברים באים משורה אחרת, אנחנו בדיוק מקבלים שוב את המשפט כש-I שונה מ-J. ולכן מקבלים שוב שהסכום הוא אפס. וככה באופן כללי נקבל עבור ij, כש-i שונה מ-j ואנחנו מחוץ לאלכסון, נקבל האיברים באים משורה i והמסימן והמינור באים משורה j. כשזה אין התאמה, אנחנו מקבלים שהסכום הוא אפס לפי המשפט. וזהו, סיימנו להוכיח כשכפלנו a כפול ה-adjoint של a. אני משאירה לכם לבדוק שהג'וינט של A כפול A יצא בדיוק אותו דבר. למה? אם אתם רואים פה, מופיע קודם האיבר, שבא מכאן, ואז יש לי סימן מינור. האיבר, לא משנה מאיזה שורה, סימן מינור. מה יקרה כשנחליף בסדר? נכון, יופיע קודם הסימן מינור, ואז האיבר. סימן מינור, ואז האיבר. אז בסוף יוצא אותו דבר, אבל את זה תבדקו לבד. בואו נראה איזושהי דוגמה קטנה. ראינו כבר שעבור המטריצה A הזאת, 1, 2, מינוס 2, 3, 4, 3, 0, מינוס 4, 5, ה a שלה, עשינו את החשבון, קיבלנו את המטריצה הזו, 32, מינוס 2, 14, מינוס 15, 5, מינוס 9, מינוס 12, 4, מינוס 2. עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות? רוצים לחשב את היתרמיננט של A. אפשרות אחת, הנה A. בואו נחשב את הדטרמיננטה של a, לא נורא, מטריצה שלוש של שלוש. מצד שני, אנחנו יכולים להיזכר במשפט שזה עתה ראינו. לפי המשפט שלנו, בגלל ש-a כפול ה-adjoint של a שווה לדת a כפול i, a כפול ה-adjoint של a במקום ה-1-1 נותן לנו בדיוק את הדטרמיננט של a. כלומר, אם אני אקח את השורה הראשונה, של A ואני אכפול בעמודה הראשונה של ה joint אני אקבל את האיבר במכפלה במקום ה-1-1, שזה בדיוק דת A. ולכן אנחנו פשוט נסתכל על השורה פה ועל העמודה פה, נבצע את הכפל של שורה בעמודה, ונקבל שדת A שווה ל-1 כפול 32, ועוד 2 כפול מינוס 15, ועוד מינוס 2 כפול מינוס 12. ובסך הכל קיבלנו שזה שווה ל-26. זהו חברים, סיימנו להפעם, נמשיך עם המטריצה הצמודה גם בשיעור הבא. תודה רבה לכם.